שלום לכם. מה? אתם רוצים לשמוע סיפור על עזה? הפעם הזאת שהייתי בעזה, אני אספר לכם על עזה, אין בעיה. אז ככה זה התחיל. אני הייתי בראש הקבוצה, שמתי עליי 3 מאגים ככה בקטנה, לא רציתי לסחוב יותר מדי, למה הייתה הליכה ארוכה. אנחנו בערך 80 קילומטר מנחל עוז, הגענו לשכונת סג'עיה, שכונה הכי מסוכנת בעזה. יותר. הגענו לשם, היה שם רובוטריק עזתי ענק. רובוטריק של החמאס, אחד שלהם בערך 3 כאלה בעולם. התחיל לראות עליי, פגע לי ברגל, הפנסונה. ישר הורדתי אותו עם המאגים. מאג אחד יריתי עם הלשון, ועוד 2 עם האשכים. אשך כל מאג. ניגנתי לו על הראש. הרגתי אותו, הפלתי אותו. הסמר שהתחיל לטפל לי בפציעה. הפציעה רצינית הייתה ברגל. עברנו את זה בשלום, יום לאחר מכן הפציעה מחמירה. לא יודע מה אני יכול, מה אני הולך לעשות. הכוחות שלי בי אוכל, אין מים. לא יודע מה אני הולך לעשות, אבל למחרש לא מגיע, מה אני עושה, מה אני עושה? הסמל שלי התחיל ללחץ. אמר לי, בר, איך אתה כזה רגוע? בר, מה הולכים לעשות, מה הולכים לעשות? אותו התרגע. אני ועוד חבר'ה יצאנו לצוד, הבאנו זאב, אכלנו את הזאב, בישלנו אותו עם מציא טורבו.